עכשיו לדרבי השווארמות. לירן שבתאי ביקר בשניים מהמוסדות המיתולוגיים באזור שהכי מזוהה באמנה הכי ישראלית, אז מי נבחרה והטעימה ביותר? הנה. טוב, בנצי, היום אנחנו בדרבי שווארמה ביהוד, עיר הולדתי. אני מקווה שתהיה לי כניסה לעיר אחרי הכתבה איתך. מקווה בשבילך. אז יש לנו פה את הפינה הלבנה, כן. שאני חושב שזה אחת השווארמות הטובות בארץ. נכון. וגם שווארמה דונר, שווארמה טורקית. יהוד זה עיר של טורקים. שתי סופרמרקות כאלה עם תור, שמדברים עליהם וזה. בוא נראה. יאללה, בוא נראה. בוא נתחיל. בנצי, תחנה ראשונה, פינה הלבנה. קודם כל, התור מטורף. מטורף. תראה את הפיתה. אתה קולט כמה בשר? אני חושב שאני אגיע לפיתה, אני כבר אהיה שמח. על זה נאמר, באתי לברך ויצאתי מקלל. זה יותר מדי. מסכים. אז שאלנו את הלקוחות, מה הם חושבים על הכמות המוגזמת? אני כבר לא כזה קטן ואוכל דווקא יחסית הרבה, אבל חברים, זו מנה מאתגרת. טעם, טעים מאוד, אבל שתחידו קצת בשווארמה, יותר מדי, זה עמוס מדי. שים, וחשבנו שזה מפנק. אממה, בסוף הגיעו אנשים, ואמרו, תשמע, הפיתה התפוצצה לי, תשמע, הכל היה אמבה, וואי, יש מפיות, יש זה... מתוך זה שזה בא מהעולמות של השפע, זה קצת אובר. כמות כזו של בשר ב-55 שקלים בלבד, זה בהחלט דבר שלא נתקלנו בו. רק כך הגעתי לפיתה. אבל איך זה משפיע על הטעם? טעים מאוד. זה ממש סטייקים. הכמות פגעה לך בטעם. כן. בסוף אני לא לוקח שווארמה בצלחת, אני לוקח שווארמה בפיתה. ופיתה, יש לה את האומנות שלה, יש לה שכבות ויש את ה... שווארמה עצמה טובה, הבנייה של הפיתה פחות. עכשיו אנחנו ממשיכים כמה עשרות מטרים לשווארמה דונר. הדונר התחיל אצלנו, ולאט לאט פיתחנו את זה, מביאים את הבשר הכי איכותי שקיים בשוק, ולא מוותרים, פשוט מאוד הולכים באותה הדרך מזה 21 שנה, וזה הסוד המנצח שלנו. וואו, בנצי. תגיד, וואי, תשמע, זה לא יוצא. בחיי, הפיתה נקרעת מרוב המשקל. נקרעת מרוב המשקל? אחי, מה זה? כבד. אחי, זה כבד פיתה ממש. כבדה. אני לא יכול להרים את זה, אחי, זה נקרע לי. כבד. איך הטעם? מטקטקי. תשמע, זה טעים. יש פה מתיקות, יש פה מלא בצל. מלא בצל. בשכבות, בין הבשר עצמו, יש פה המון חתיכות של בצל. תשמע, זה טעים, יש פה טעמים טובים של בשר, כאילו ברמת הטבחות, אבל יש פה משהו שהוא גורף ביהוד. כמות בלתי מוסברת. בנצי, סיכום. כמות מול מחיר, כי המחיר, הפינה הלבנה כאילו בשקל יותר יקר, אבל הכמות הרבה יותר כמות. מה הטכניקה וקוריות? זה דווקא אני נותן לדונר, הבצל והזה, ביס אחרת, מתקתק כזה, אחלה. אבל במבחן הטעם? פינה לבנה טעם יותר מוכר, שיותר הייתי חוזר אליו. בדרבי השווארמה שלנו ביהוד. 2-1 לפינה הלבנה. יפה. יפה.